זה האגודה הסוסו. כל הבתים האלה לא היו. כל הבתים האלה לא היו. אני סיפרתי קודם. מה זה? זה היה. זה היה. גם זה. זה נרשש. אבל זה לא היה. זה פה קרנו. וראו עד כדי. מזל טוב סבא, שהתגשמו כל חלומותיך, שתופס בסיום המעלות, יותר בדרך הפרחים ולא דרך הקוצים, אני אוהב אותך, מזל טוב, עוד 120, כולם אוהבים אותך, את הסבא הכי טוב בעולם. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת, למוזס. חג לא שמח, וזה לא טוב ובורח, היום יום הולדת. שם למדתי, שם למדתי לאכול חלווה, ובכלל התחלתי להתאפלן, ואז הם מצאו חדר פה ברחוב ליאון רייך. ליאון רייך, הבית הזה אני קודם אמרתי, כל הבא. אין, אין, אין חגיגה. אני פנית לתיקוונת אותי. בלי, בלי, בלי. לא לזרוק את זה על המפה. מוכנים? אחת, שתיים, ושלוש!